הלכתי לאיבוד בפרדסים של גן עדן, לבדי עם המקל, התרמיל והשעון, המון תקווה ושפע נחישות מתלוות אליי בדרך הקסומה הזו. פגשתי את אדם ושוחחתי עם חווה, לקחתי הדרכה מאיזה נחש רשע, הוא כיבד אותי תפוח, הוא כיבד אותי אלים, הורה לי לפנות אל סולם החיים שיחזיר אותי הביתה, יחזיר אותי למקום הנכון, יחזיר אותי אלייך, כן, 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 רק איתך אני רוצה לישון. Back to basic, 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 back to basic. שלב אחר שלב במשנה זהירות מתחנה אחת אל מכשול נוסף, הנחש אמר שהדרך ארוכה, אני תלוי בעצמי ללא הפסקה, צבעים מעליי ושחור מתחתיי, הירידה היא תלולה כמדרון הסיני, נמשך ומתנגד בכל רצונותיי ולפנות אותי ישר לשגרת חיי ויחזיר אותי הביתה, יחזיר אותי למקום הנכון, יחזיר אותי אלייך, כן, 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 רק איתך אני רוצה לישון. Back to basic, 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 back to basic. הרוחות הזאת מתחזקות ואני מוהר, לא מרים ידיים, לא מראה שאני מפחד, הירח והכוכבים כבר אמרו שלום, הברקים והגשם בהשתלבות של אש וחום. או לא, אני נמצא בגיהנום בגלל טעות קריטית של נחש רשע שכבר לא אפגוש לעולם, והזהב עליו פגע בי בראש כמו אבן, למה לחזור הביתה כבר הייתי בגן עדן. Back to basic, back to basic, back to basic.